אני פה בשיא החרמון עם שר הביטחון, הרמטכ"ל, אלוף פיקוד צפון, ראש השב"כ ומפקדים בכירים. אנחנו פה בחיתוך מצב כדי להחליט על היערכות ישראל במקום החשוב הזה עד שימצא סידור אחר שמבטיח את ביטחון ישראל. זה מעלה אצלי נוסטלגיה. הייתי פה לפני 53 שנים עם החיילים שלי בסיירת מטכ"ל. המקום לא השתנה, הוא אותו מקום. אבל החשיבות שלו לביטחון ישראל רק קיבלה משנה תוקף בשנים האחרונות, ובמיוחד בשבועות האחרונים, עם האירועים הדרמטיים שמתרחשים כאן מתחתנו בסוריה. אנחנו נקבע את הסידור הטוב ביותר שיבטיח את ביטחוננו.